שבת שלום. קודם כל אני רוצה לבשר לכם בשורה טובה למשפחתנו. אני מקווה שלכל עם ישראל נולדה לנו בת במזל טוב שבת שעברה, שבת פרשת בשלח. ברוך השם, האימא והתינוקת אביטל איילת השחר בסדר גמור. שבת פרשת יתרו זו שבת של קבלת התורה, מתן תורה בהר סיני. יש פה שאלה שנשאלת מיד, למה דווקא פרשה כזאת חשובה שעם ישראל מקבל, מגיע לשיא, למטרה הסופית של יציאת מצרים, ולמה דווקא במעמד הזה הפרשה היא על שם יתרו, על שם גוי שהתגייר, גר צדק שהתגייר. ואחד הדברים שאולי אפשר להגיד שבעצם זה בתחילת הפרשה ובסיום הפרשה. בתחילת הפרשה אנחנו רואים שיתרו מברך את הקדוש ברוך הוא, מאוד שמח מכל הניסים שקרו במצרים, והוא מברך את השם. על זה החז"ל אומרים שעל זה באו בטענות לעם ישראל ולמשה רבנו, שעד שהגיע יתרו אף אחד לא בירך את הקדוש ברוך הוא ולא בירך על כל הניסים שהיו. זה מתפרש לגנאי עם ישראל, אבל לטובת יתרו. דבר שני, איך שהוא מגיע ומתחבר, אם זה לפני מתן תורה, אחרי מתן תורה, זה לא כל כך חשוב, איך שהוא מגיע, הוא מקריב קורבנות, הוא מיד מקריב קורבנות לעם ישראל, וכתוב, ויהווה עולות וזבחים. בעצם זה פעם הראשונה שמישהו מביא קורבנות לאחר יציאת מצרים, למרות שזו הייתה מטרה מוצהרת. הרי כל הזמן משה אמר לפרעה, אנחנו רוצים לצאת למדבר לשלושה ימים, להביא קורבנות, לחגוג לשם, להביא זבחים ועולות, ועד עכשיו אף אחד לא עשה את זה, חוץ מאשר משה רבנו בסיום מלחמת עמלק. אבל כתוב, ויבן משה מזבח, זאת אומרת שזה משהו מעין פרטי, זה לא בשם עם ישראל, אלא זה משהו יותר פרטי, כתוצאה על הנס הנקודתי של ניצחון על עמלק. אז אנחנו רואים ש... יתרו הוא שונה, גם שהוא מברך את השם על הניסים וגם מביא קורבן, מעין קורבן, זה קורבן שלמים, קורבן הודעה, קורבן תודה לקדוש ברוך הוא. ומיד רואים שבפסוק מצטרפים הזקנים, והזקנים מצטרפים, אהרון ומשה, כולם מצטרפים לקורבן הזה ואוכלים לחם ביחד. וכתוצאה מזה אולי זה גם מפרש את העניין שבסוף הפרשה, אחרי מתן תורה, לפני פרשת משפטים, התורה מדברת על בניית מזבח אדמה, מה הכללים שלו, איך צריך להיות הכבש וכן הלאה. וזה לכאורה מוזר, למה מתחילים דווקא מהמזבח ולא מכלים אחרים או בכלל מכל המשכן, למה לא לחכות? אולי אחד ההסברים זה בא קצת להעיר לנו, לעורר אותנו, שכמו שיתרו הביא קורבן והקדוש ברוך הוא מאשר את זה והיה רוצה שעם ישראל היה מביא קורבן, אז אותו דבר, אז הוא רומז לנו בקטע של המזבח בסוף הפרשה, שהוא רומז לנו שזה מה שאנחנו צריכים לעשות, להביא מזבח, לבנות מזבח כדי להביא קורבנות עליו. וזה בעצם הברית שגר מתגייר, או שעם ישראל נכנס תחת כנפי השכינה, הוא צריך שלושה דברים. הוא צריך להביא, לטבול, הוא צריך לעשות ברית מילה, ובסיום להביא קורבן. זה שלושת הדברים שצריכים לעשות. ברית מילה עשו במצרים לפני אכילת קורבן פסח, קורבן לפני מתן תורה, בסוף פרשת משפטים, אנחנו נדבר על זה שבוע הבא, הביאו את הקורבן, ואת התפילה, שבעצם ההכנה של השלושה ימים לפני מתן תורה, זה התפילה. ואותו דבר לגבי יתרו, הוא עשה את הברית מילה, הוא את הבל, ועכשיו הוא מביא את הקורבן, שזה בעצם מכניס אותו תחת כנפי השכינה. וזה הברית האמיתית. הברית האמיתית זה השלבים האלו. אנחנו עכשיו כבר אחרי 2000 שנה, חזרנו לארץ ישראל. אנחנו עם אחד, עם ישראל חזור לארצו. כדי שהברית תהיה שלמה, כדי שעם ישראל יחיה בשלמות, אנחנו צריכים גם להביא קורבן לקדוש ברוך הוא במקום המקודש ביותר, בהר הבית. אנחנו צריכים לבנות מזבח כבר היום, לא לחכות שירד מהשמיים, כמו שיתרו עשה. יתרו הראה לנו את הדרך, ועל שם זה הפרשה, על שמו, על שם יתרו ולא על שם אף אחד אחר, כדי שנלמד מזה שאנחנו צריכים לחדש את עבודת המקדש, להביא קורבנות למזבח בקרוב מאוד, ובקורבן פסח כולנו נעלה ונקריב את פסח כהלכתו. אמן.